אז מה אתה חושב על תחבורה ציבורית בשבת? בעד תחבורה ציבורית בשבת? בהחלט. אתה בעד תחבורה ציבורית בשבת? אני בעד תחבורה ציבורית בשבת. אתה בעד תחבורה ציבורית בשבת? כן. למה? כי אני חושבת שזה בחירה של כל אחד, אם הוא רוצה לנסוע בשבת, ומי שלא רוצה פשוט לא חייב לנסוע. האמת שזה מאוד מעניין, אתה שואל אותי, אני דתל"ס, אני הייתי רוב החיים שלי במאה שערים, ואני יכול להגיד לך דבר כזה, זה שיש יום אחד שבו כלום לא עובד, זה ברכה הכי גדולה שיכול להיות. למה? אני חושב שתחבורה ציבורית בשבת בסופו של דבר תתרום להורדת הפקקים במדינה, מעבר לזה שכל בן אדם חופשי לעשות ולנוע לאן שבא לו בימי שבת. למה אתה חושב ככה? כדי לאפשר לכולם להגיע בנוחות ולא עם רכבים פרטיים בכל מקום שירצו. זה יעזור בזיהום אוויר, זה יעזור בבעיות חנייה. למה אתה חושב שעד עכשיו התחבורה ציבורית? סטטוס קוו קוראים לזה בינתיים, אבל נראה לי שזה סתם. לא סיבה הגיונית בעיניי. אוקיי. סליחה, אני שמעתי שאתם מדברים על תחבורה ציבורית בשבת. אל תיגע, נצמירת נגיעה. נכון. אני שמעתי שאתם מדברים על תחבורה ציבורית בשבת. הבן אדם פה תומך בתחבורה ציבורית בשבת. זה ביזיון, תגידו לי בני ישראל, אתם חושבים שזה הגיוני להפעיל אוטובוסים בשבת כשהבורא אמר לנו לא לעשות ככה? אל תעבדו, אל תחשבו יותר מדי, לא על יום ראשון, לא על יום שני. וזה שווה. אז כל השבוע אחרת. אז לגבי תחבורה ולגבי הכל... אני רוצה לעצור את הרעיון. למה? מה קרה? אני חושב שהבן אדם הזה צודק לחלוטין. כל הכבוד. סוף סוף בן אדם איכותי פה באמצע תל אביב. אני חושב שאנחנו צריכים לקום ולעשות תנועה ופשוט להעביר את המסר. סליחה, אני רוצה להגיד משהו כאן. הבן אדם אומר שצריך תחבורה ציבורית בשבת וזה לא בסדר, זה נגד חוקי התורה. זה מחלל את החוקים שבתורה. אלוקים אסר עלינו לעשות דברים שכאלה. אל תיסע, תשאר בבית. אבל לי זה מפריע שאנשים נוסעים בשכונה שלי. אז אל תצא מהבית. למה? אני רוצה לצאת מהבית, יש לי חופש התנועה. החברה ממש עדיין ישנה לדעתי, כאילו כמו מה שהיה פעם. אז לדעתי המון דברים השתנו, אז גם תחבורה וכל הדברים האלה צריכים להשתנות איתם. בגלל החברה החרדית את מתכוונת כאילו? לדעתי, קיצר פשוט שכל אחד... שמעתי שאתם מדברים פה על תחבורה ציבורית בשבת. קודם כל, אני רוצה להגיד שזה ביזיון נוראי תחבורה ציבורית בשבת. אני חושב שאנשים שנוסעים בתחבורה ציבורית בשבת חסרי כל התחשבות לכל מי שמסביבם. אני חושב שיש לו שאלה לך. כן, אבל תחסי את עצמך. אוקיי, קיצר, אז מה מפריע לך שאנחנו נוסעים בשבת? אתה לא צריך לנסוע בשבת. לי זה מפריע כי האוטובוסים עוברים לי בתוך השכונה והם הופכים ללא קשרים כשאתם נוסעים בהם. כרגע, אבל אין תחבורה ציבורית בשבת. נכון, אבל כשתהיה לו קשרה ואיך אני אסע, מה איתי? אז כנראה לא יהיה במקומות. מה עם דתיים? רגע, אבל אם אתה עובר ליד הבית שלך, מה אכפת לך כל עוד אתה לא נוסע שם? אכפת לי כי אני רוצה לנוח ואז אני שומע קו 4. נוסע ל... תזכור, סנטר. אם הבני ישראל קמים, יושבים ונחים ביום שבת. אני הייתי רוצה שכולם היו עוקבים אחרי דרך השם. אם כולם היו עושים ככה, ממזמן היינו נפטרים מבני הבליעל. ממזמן היינו בארץ זבת חלב ודבש. אתם לא מבינים את זה, אנשים כמוך. נכון, לא מבינים את זה, לא מקבל את זה. נכון, ואם הייתם מבינים, היינו כבר בגן עדן. כי אלוהים לא יצר אותך, אתה יצרת את אלוהים. את צריכה לשים מטפחת, להתלבש יפה, וזהו, אני לא רוצה יותר לדבר עם פרוצות. אם כן, היום למדנו שהרבה אנשים תומכים פה בתחבורה ציבורית בשבת, בתל אביב, ורק קצת מתנגדים, וחבל לי מאוד.